הזכרת את הטורקים, אז בעקבות אותם מילטים ובעקבות אותה, לא יודע איך תקרא לזה, סקר שנערך לפני הצבעת החלוקה באום, אז באמת ירשנו את העניין הזה במרשם משרד הפנים, שבו המדינה רושמת, היא קוראת לזה לאום, לאום כזה, לאום אחר, ואתה ואנשים אחרים הגשתם בקשה לבית המשפט שייתן לכם תעודה שתכיר בכם כבני הלאום הישראלי. השאלה שלי קצת יותר, לא יודע, פרקטית, אישית. למה אתה צריך את זה? למה צריך את זה? קודם כל אני צריך את זה בשביל נפשי. אני אישית, זה לא חשוב לשום דבר אחר. אם אתה שואל אותו אישית, אני אתאיסט לגמרי, אינני רואה את עצמי יהודי בשום דבר, חוץ מאשר במוצא האתני שלי. יש אני יודע, אבות אבותיי, היה רב גדול והיה כזה ואחר, אני לא אתכחש, אבל יש הבדל, זה שיש לי סבא שהיה חסיד או היה רב או מה שהיה, זה לא אומר שאלה הם השורשים שלי. השורשים הנפשיים והשורשים הרוחניים הם אחרים. הם בני אדם שעשו את המהפכה הצרפתית, והם הכרזות האום. אלה הם השורשים שלי. לא מה שהוא חשב שיהודי צריך להתבדל מכל העולם. זה בעיניי דבר שהוא לא סביר, לא צריך להיות. ההתבדלות וההתכנסות של יהודים על יד יהודים, עם כל המנהגים המיוחדים שלהם, לא עסקי, זה לא מעניין אותי. למה מישהו צריך, בגלל שזה המוצא שלי, אז מישהו צריך לשים לי חותמת כאילו זה אני? לא, בכלל לא. אבל אני רוצה לומר לך שזה לא דבר מה יוצא דופן. כי יש הבדל גדול בין לאום ובין ההתייחסות האתנית, או שאדם יכול לייחס לעצמו, הוא יודע שמוצאו מכאן ומכאן. זה לא זה, זה בכלל משהו אחר. ואני צריך לומר לך נאמר ככה, זה ברור מאוד כלפי ארצות ההגירה הגדולות. אני אספר לך למשל, אני לא מדבר על ארצות הברית, זה כל כך גדול. אבל תשמע, בזמן שהייתה מלחמת פולקלנד, אתה זוכר, אתה יודע עליה, כן, ארגנטינה תפסה את האיים המלדיביים, והם היו באופן פורמלי שייכים לבריטניה. יצא צי גדול ו6 שבועות הם נסעו בדרך עד שהגיעו לשם. אז אני זוכר את ההצהרות של האמריקאים, של הארגנטינאים. אמרו, מה זה הבעיה? הם יכולים בקלות מרובה, כל התושבים שם, להיות ארגנטינאים. זה לא חשוב. הם ילמדו את השפה שאנחנו מדברים בה, ובזה נגמר העניין. ואתה יודע למשל שבמדינה הזאת יש, נניח, הנשיא שלהם, הנשיא הקודם, היה, מבחינה אתנית היה סורי, מנן, שזה מנעם. שמו היה מנעם, שם אביו או סבו, נדמה לי שאביו היגר. הוא רק צעיר, נולד שם, או אפילו, אולי אפילו לא. זאת אומרת, זה לא איזה דבר יוצא דופן שאם יש לנו מדינה וישמע ישראל, שאנחנו רוצים להיחשב לבני הלאום הישראלי. מי שרוצה, או מי שחשוב בעיניו, המוצא שלו, ההשתייכות האתנית, הדת שלו, אם הוא דתי, שיהיה, מי מפריע לו? בשום מדינה דמוקרטית אין הפרעה כזאת. לא יכפו עליו שום דבר, שום מנהג, שום עניין. זה עסק שלו. אבל אי אפשר לקרוא על שם הדבר האתני, לחשוב שהמדינה צריכה להיות משהו מהסוג הזה. קודם אמרתי לך לפני שאתה התחלת להקליט, שזה למעשה המצב של היהודים בכל העולם. קח את היהודים האמריקנים, בני הלאום האמריקני, ננסה לגזול מהם את זה. הם נחשבים, ומישהו שינסה להפלות אותם על היסוד הזה, הם יצעקו. מה זאת אומרת? אנחנו אמריקנים, זה שיש לנו דת אחרת, אנחנו מוצא אתני, לא רק לא זקסי, מה אכפת לכם? זה לא שייך לדמוקרטיה, זה לא שייך ללאומיות, הכל בסדר. ותחשוב, זה לא רק ארצות ההגירה האלה,
קח את צרפת, מה קורה ליהודי צרפת? תנסה להגיד להם שמדינתם היא פה, הם יהרגו אותך. מה זאת אומרת? הם שלא יחשבו לצרפתים אמיתיים? זה דבר נורא. עוד יאשימו אותם בנאמנות כפולה, מה שתמיד היו מאשימים אותם. אבל לכן יצא מצב ממש אבסורדי, שישראל מבחינת היותה לאום, מבחינת החברות באום, מכל הבחינות של הנציגויות ושגרירים, היא מקבילה לצרפת, היא מקבילה לשוודיה, היא מקבילה לכל מה שאתה רוצה. ומצד אחר אומרים, לא, זה מדינת הלאום היהודי, זאת אומרת, אתם יהודי צרפת, לא זוכר, יש שם שמות של יהודים בתוך השלטון הצרפתי, יש יהודים בתוך השלטון האמריקני. אתה תבוא ותגיד להם, אדוני, זה המקום שלך, זה הלאום שלך. זה אבסורד, זה דבר שהוא לא ייתכן, זה מדיניות לא של מדינה. זה כמו שאתה יודע, בני פלד היה, המנוח, היה חבר איתנו בקבוצה, והוא היה אומר, מה זאת אומרת? עכשיו ועד הקהילה נהפך למדינה, לא ועד, אלא ממשלה. אני הייתי אומר דברים דומים לאלה פתאום לוועד הקהילה יש משטרה משלה, פתאום יש לה צבא משלה, אבל זה נשאר ועד קהילה, אם זאת המדיניות שלו. אז זה לא מהפכה, זה לא מהפכה. זה גם כתוב במגילת העצמאות בצורה כל כך ברורה, כי כשכתבו את מגילת העצמאות היה חשוב להם מאוד להיות נאמנים להכרזות האום, לכללי האום, ושם אין חוכמות. זה מצב ברור מאוד. ולכן אתה רואה על פני הנייר איזה שוויון, איזה מדינה. אתה יודע שאפילו חוק שירות הביטחון חל על כל האזרחים. אתה יודע את זה. אז זאת אומרת, אז איך בכל זאת לא מגייסים ערבים? יש לזה תקנה בפנים, פשוטה מאוד. יש בשביל הסדרים האמיתיים של חוק גיוס חובה, יש קצין שנקרא בשם פוקד. והקצין הזה, הפוקד, רשאי לקרוא לאזרחים לשירות. ומי שהוא לא קורא לו, הוא לא חייב גיוס. אז הוא לא קורא לערבי. ואז אחר כך, אחרי שנה, כשבא ערבי, אני יודע למה, בכל מקום, רוצה לקבל שיקון באיזה מקום. רוצה לקבל עבודה. תשמע, אתה לא היית בצבא, מה אתה רוצה? מי קרא? אף אחד לא קרא לי. למה אני צריך להיות? אני לא חייב גיוס, אם לא קוראים לי, אני חייב גיוס. אז אתה מבין, על פני הנייר, אתה קורא את זה, אתה רואה נפלא, איזה שוויון. גם מגייסים את כולם. עובדה, כתוב כל אזרח צריך להיות, לשרת. זה נקרא שזה שירות לאומי. תחשוב גם על המילה הזאת היא לאום. אז איך אתה יכול לבוא ולהגיד שאני לא נותן לך, אין לאום ישראלי ואתה לא יכול לקבל דבר כזה? זה משום מה, הרי אבסורד לעצמו. אני ארצה להקשות עליך קצת, כן. ולחזור להעלות את העניין של לאומיות יהודית, ולחזור, אתה דיברת על המהפכה הצרפתית ואביב העמים שהיה 70 שנה אחרי, אני חושב, 60-70 שנה אחרי, והאמנציפציה והלאומיות באירופה וההדרה של היהודים, לפחות חלקם, חלק ככה, תלוי באיזה מדינה, מחוץ ללאומיות הזאת. זאת אומרת, הגרמנים, הצרפתים, לאומים אחרים שראו את עצמם כלאום, הרגישו שהיהודי לאו דווקא בגלל הדת שלו, אלא בגלל הלאום שלו, הוא לא חלק מאותה זהות, ודחפו אותו החוצה, ואז מה שנקרא אנטישמיות המודרנית, וחוקי נירנברג אחרי. האם אפשר להגדיר לאום יהודי על דרך השלילה? זאת אומרת, אנחנו לא הלאום, הלאומיים הגרמנים דוחפים אותנו החוצה,
דהיינו, אנחנו לא לאום גרמני, אז מה אנחנו? אולי לאום יהודי, כי זו מין ברירת מחדל כזאת. איך אתה יכול לראות דבר כזה? קודם כל אני רוצה לומר לך, אני לא רואה את עצמי, לא חייב ולא מעוניין להסביר ליהודים מה הם. ממש לא. זה לא עסקי. אני ישראלי. אני תושב ישראל, אני אזרח ישראל, וזה הכל. מעניין אותי ישראל, היהודים ועסקיהם ותולדותיהם ובעיותיהם הם מחוץ לתחום בשבילי. אני אומר לך את זה בגלוי. אני יכול עכשיו להגיד לך שייתכן שהיהודים לא התקבלו מפני שהם היו נראים בגלל התנהגותם, בגלל היותם בני דת שמחייבת אותם להתבדל ממי שאיננו יהודי, נראו באמת כאנשים שהם לא שייכים ממש למקום זה. אם היהודי לא יכול לאכול איתך ארוחת צהריים במסעדה, אז הוא מרחק את עצמו. אני לא מרחק אותו. אני מדבר על הגרמני או הצרפתי. לא, הוא רוצה לאכול איתו, רוצה לשחק איתו. הבת שלו נורא מוצאת חן בעיני הבן שלי. אי אפשר, אתה לא יכול להתחתן איתם. זאת אומרת, כל הסימנים המיוחדים של היהודים והדרישות שלהם מעצמם ומיהודים אחרים, להתבדל, לא להתערב בגויים, זה אולי המצווה הכי חשובה. אתה תקרא אותה גם ב1000 מקורות אחרים. לא להתערב בגויים, זה הדבר הנורא. מה עשה נחמיה, עזרא ונחמיה, למשפחות שהייתה בהן עירוב? בוא תראה, הרי הוא הפריד משפחות, הוא גירש את הנשים עם ילדיהם, כי אם האישה איננה מבני, היא לא יכולה להתייחס, להראות את הייחוס שלה, והיא לא מבני הגולה, כך הם נקראים, בני הגולה, אלא הם מעם הארץ, אלה שנמצאים בארץ, אז היא לא יכולה להיות אחת משלנו. זאת אומרת, מי פה מוציא את עצמו? למה אתה בא ואומר, אנחנו לא קיבלנו אתכם? הם רצו, הצרפתים, בפנייה הנפלאה שלהם, ממיני יהודים ומגדולי היהודים, כי שהתוצאה הייתה תקנות הסנהדרין של פריז, הם קיבלו. אבל מה לעשות? אז היהודים, הם אמרו, אנחנו בני דת משה, אבל למעשה זה לא נוצר איזה אפשרות שהיהודים האלה יהיו חלק בלתי נפרד מהעם שלהם, כי הם התבדלו והם שמרו על עדה משלהם, אז הם בחוץ, מה לעשות? מה הם צריכים לעשות? זה לא עסקי. יעשו מה שהם רוצים. ממש מה שהם רוצים. זה הכל.